ערכים, עם עוצמות, עם אמונות, זה הדבר הכי חשוב שיכול להיות. שיהיה ברור בצורה הכי נחרצת, בכל תחום שהוא. זה הנקודה. זה הנקודה המרכזית. אז יש כאלה שבונים בתים, יש כאלה שבונים מרצפים, עושים קירות, עושים פה, עושים שם, מפעלים, הייטק, נחמד, חשוב. אם אין לנו הייטק ולא אין לנו ערכים, אין לנו מדינה. אין לנו ח3 ו-F16, F35, ולא יהיה ערכים, לא תהיה מדינה. לא תהיה מדינה. יהיה ערכים, אז גם אם יש רוגטקות, גם אפשר לנצח. לא שאני מזלזל בצבא, חשוב מאוד צבא, עד אין קץ. אני הייתי בצבא, הילדים שלי בצבא, את כל התלמידים בישיבה הולכים לצבא. הכל חשוב. אבל אם זה בא לחשבון ערכים, זה לא שווה כלום. אז אפשר, מצאנו דרך איך כבנים אנחנו משלבים גם את זה וגם את זה. וזה קשה, אבל זה לא פשוט, אנחנו במאבקים זה. מאבקים. מאבקים כדי לאפשר את הקיום של חייל דתי בצבא, תאמין לי, זה בכלל לא פשוט. בכלל לא פשוט. אני שומע שאלות מחיילים שהן פשוט קורעות את הלב. הן פשוט קורעות את הלב. שאלות של חיילים שזה ממש לא פשוט. זה לא, לא כולם משרתים בתוך גדודי טנקים. לא כולם משרתים בתוך בצנחנים או בגבעתי, שזה יחידות נפרדות. מי שמשרת ביחידות אורפיות, קצת אורפיות, השם ירחם. השם ירחם. זה בלגן רציני. ואף על פי כן אנחנו נאבקים בשיניים וציפרניים כדי גם לשרת בצבא וגם לשמור על האחים שלנו, ואנחנו... אבל בנות בצבא, אני רוצה לספר לכם סיפור. תרי. מה זה תרי? פחות משבוע. יום ראשון, שבת שעברה היינו, לא זאת, לפניה, היינו בחברון. שבת, חברון. חיי שרה, הייתי שם עוד כמה עשרות אלפי יהודים נחמדים ויפים וטובים. ונשארתי שם גם ביום ראשון. וביום שני בבוקר קמתי מוקדם, הלכתי, התפלל בתיקין במערה. אז הגעתי ממש ככה בעוד לילה, בטאקו בעוד לילה. ועובדות אני אספר לכם, 4 עמדות של מג"ב היו מאוישות בחייל וחיילת. שעת בוקר מוקדמת, מה זאת אומרת? לילה מאוחרת, 4, לפנות בוקר. 4 עמדות מתוך 6. מיותר לספר לכם שבארבע עמדות האלה אתה יכול להעביר טנק ואף אחד לא יראה אותך. החייל היה עסוק בחיילת, החיילת הייתה עסוקה בחייל, זה מה שהם היו עסוקים. מדברים במרץ, ואיך לא? איך לא? איך לא? חוץ ובחור צעיר, היא בחורה צעירה. וכמו שאתם יודעים, אגב, חלק יהודים, חלק פחות. זה עובדה, אני אספר לכם עובדה, עובדה נכונה לי עכשיו, בעמדה אחת, הם כבר נגעו אחד בשני. הם כאילו שומרים, אבל כאילו, זה כבר הגיע לשלב של נגיעות. זה לא תיאור נדיר, זה דבר שקורה. הנה, תאיר תרי משבוע שעבר, ביום ראשון. מי צריך לשלוח את הבת שלה למקומות האלה? זה תורה משהו לביטחון מדינת ישראל? כלום. בעמדות שבהם, באותם שתי עמדות שבהם היה רק חייל אחד ששומר, הוא היה ערני. אז תלך ללמד במדרשה, תלך לעשות שירות לאומי, תלך לססקי, תלך ללמד משפטים. לא חבל על החיים שלה? גם על הכסף, גם בזבז את הזמן שלה, וגם התורה בתקלום. אני אספר לכם, זה עובדות, זה לא דבר. וביחידות אחרות זה יותר טוב. אני זוכר כשה... השירות הצבאי המשותף התחיל, פניתי לאלעזר שטרן, היה אז ראש אקה. אמרתי לו, תקשיב, הבן שלי בוגר ישיבת ההסדר בצפת, צנחנים, שומר בגבול הצפון עם חיילת בלילה. נראה לך הגיוני? אמר לי, אין דבר כזה. אני אומר לו, יש. הבן שלי, מה אתה אומר לי, אין דבר כזה? הוא אומר לי, אין דבר כזה, לא יכול להיות. מה אתה אומר לי, לא יכול להיות? אני אומר לך עובדה. כבר לא יכול להיות. איך הוא ישמור? איך הוא ישמור על עצמו? איך היא תשמור על עצמה? ואיך הם ישמרו על הגבול? מה ההיגיון המטופש הזה? אנחנו צריכים, מישהו פה עובד בחוסר שכל. אז לא פעם זה היה לתראיין ברדיו, מה זאת אומרת? שישמור על עצמו. אתה שומר על עצמך? אתה תשמור על עצמך? כמה קצינים נפלו? כמה צלקות אנשים יוצאים מהצבא בצורה כזאת? בשביל מה השטות הזאת? את מי זה משרת? ריבונו של עולם, את מי זה משרת? שאלתי פעם את
הבן שלי שאל פעם את ראש אכ"א, תגיד לי, את היחידות המעורבות, את ברדלס, אתה שולח למלחמה בלבנון? אמר לי, לא. אז למה אתה משקיע בהם כסף? בשביל מה זה טוב? אני ששירתתי בצבא, מעולם לא הייתי לחיית, לא בלבנון ולא בעזה, לא היו. לא הייתה, בשביל מה אתה משקיע? בשביל איזה אג'נדה פמיניסטית? זה לא יאומן הדבר הזה. הדבר הזה כל כך לא יאומן, שאני מבין למה הבעיות מתגייסות. מבין טוב מאוד. כל אחת רוצה לתרום למען עם ישראל, למען מדינת ישראל. זה מקסים. אני מכיר את התנועת נפש, תנועת נפש מקסימה. אבל מה, את תתרימי רק עם תלבישים מדהים כמו בנים, מכנסיים כמו בנים, אז תרגישי שאת שווה משהו? פה אני רוצה לומר, להעיר איזושהי הערה חינוכית, אני חושב ש... אני אמרתי את הפעם, אני רוצה לומר, לספר אותה עוד פעם, כי בעיניי היא קריטית. אחד הדרכים שבעיניי היא בסיסית, מספר אותה באופן של אירוע. אני פעם הגשתי לכיתה י"ב באיזה אולפנה, ושאלתי את הבנות, תגידו לי, בנות, מי פה שמחה מעצמה, מרוצה מעצמה, ממה שהיא? טוב, אתם אמרות את דעת התשובה. מה הייתה התשובה? כמה בנות מרוצות מעצמם? כמה? מה? מעטות הם לא אפס. אפס. במקרה היו זה היה אפס. ואני עשיתי קריאה באותה שעה. קריאה! לא בפועל קראתי את החוצה, כך הייתי צריך לעשות. הרי הדבר הזה זה הדבר הכי הזוי שיכול להיות. את, אם את מרגישה שאת לא שווה, את חייבת את כל מה שביכולתך כדי להרגיש שווה. אז אם זה ללבוש באופן, להתלבש באופן שכולם יסתכלו עלייך וישרקו לך וגידו לך כמה שאת שפה, או כמה שאת שווה, ואם זה ללבוש מדהים כדי להרגיש שאת שווה, וכל מה... איך, מה עשינו? אני לא חושב, אגב, זה אשמה שלנו. יש פה, זה אשמה של כל המפרסמים למיניהם, שאומרים לבחורה, אם את לא נראית כמו פלנית המונית, את לא שווה כלום. את יודעת, זה שום דבר. את בעת חסד, זה שום דבר. את בעת מידות, זה שום דבר. את כמה מתפלל, זה שום דבר. את שומעת על עצמך, זה שום דבר. אם לא תראי כמו פלונית, את לא שווה כלום. פלא שבנות מחפשות דרך? זה אפילו כבר עבר את ה... אפשר לקלוט את הדבר כזה. אז נכון שיש מקומות שבנות... יש להם יותר ביטחון עצמי, יותר עוצמה פנימית, יותר... אבל איך... איזה מין... באיזה... איזה מין חברה כזאת, חברה שלמה שיוצרת איזשהו סף שהוא לא בריא. הוא לא בריא והוא מסוכן, הוא מסוכן מכל רמה שהיא. ואני חושב שאם אנחנו רוצים לפתור את הבעיה, צריך לפתור אותה במקום הזה, לבוא להגיד, גברת, מה הדבר הזה? מאיפה התסכול? אז אמרו לי הבנות, רגע, אנחנו רוצות להתקדם בחיים, זה מביא לנו מנוע לקידום. זה לא מנוע לקידום. מנוע לקידום מגיע מתוך עוצמה, לא מתוך שכיוון לב, לא מתוך ריסוק, לא מתוך תחושת אפסות. מתוך עוצמה מגיעים להתקדמות. מתוך שאת שווה, ואת רוצה, ואת יש לך ערך, ויש לך תפקיד, ויש לך מגמה. אז את רוצה. אבל לא מתוך תחושה שאת... אני? אני חושב שהדבר הראשון במעלה מבחינתנו, במשך כל שנות הלימוד, להעצים את המקום הפנימי של הבנות, להעצים אותם. להגיד להם כל בוקר, צהריים וערב, כמה אתם שוות, וכמה אתם יקרות, וכמה אתם חשובות. ואת לא צריכה ללבוש מכנסיים בשביל להרגיש חשת שווה משהו. ואת לא צריכה ללכת קצר בשביל להרגיש את שווה. את שווה מצד עצמך, את שווה מצד האישיות שלך. וצריכים לומר את זה כפול ומכופל.
בדור שבו אומרים לבן אישה, את שווה אם את נראית כמו פלונית. אם לא, את לא שווה. אם את לא המשקל הנכון, את לא שווה, ואם את לא בעיניים הנכונות ובצבע השיער הנכון, את לא שווה. זה דבר אחד. דבר שני, אני רוצה לומר, יש משהו ששואלים, אנחנו כעת נמצאים בדיונים, גם גרבנים, גם עם שוש נגר, גם עם ראשי החמד האחרים, ודאי שמעתם על אחוז הנשירה שיש בציונות הדתית ביחס למקומות האחרים, יש ויכוח בין המומחים, כמה, לא משנה חלקת אוספים נתונים מכל המומחים האפשריים, לשקלל את כל הנתונים, כדי לקבל, אבל אחרי שנמצא את הנתונים ונראה את התוצאות, שאל את עצמנו למה. ויש לזה תשובה, שהיא גם תשובה, אני חושב, מאוד משמעותית. זה הטוטליות. אם בת מגיעה לחב"ד, מה יגידו לה? זה הרבי, וכל השאר. אפילו בחב"ד, כל הרבנים האחרים הם כל השאר. זה מי לימד אותי? הרבי סטריצקי עליו השלום בצפת. הוא אומר לי, בחב"ד לא מכבדים רבנים, רק את הרבי. כל השאר זה בסדר, שוליים. אם אני מגיע לברסלב, יש צדיק האמת, וכל השאר זה צדיקים של... מפורסמים של שקר. כל השאר בכלל נחשבים. טוטליות. טוטליות גמורה. ואנחנו ממחלים. והחלה. והחלה. מה עשו? כולם, פה יש אמת, ופה יש אמת, ובוודאי שגם פה יש אמת, ובכולם יש נקודה של אמת. וגם אצלי יש נקודה קנאה של אמת. טוב, מה אתה מצפה אחרי חינוך בצורה כזאת? מה אתה מצפה אם אתה אומר שאני מכיל את כולם וכולם בסדר? בשבילי כל הרבנים הם בסדר? וגם הרב שלי אולי בסדר. אז מה אתה מצפה שיקרה? מה אתה מצפה? ברור שבבית מדרש יש הגדרה, נאמר, אני יכול לומר את זה. יש תורה של בית מדרש, יש תורה של החיים. יש בה, יש הגדרה הלכתית להלכה ואין מורים כן. מה זה הלכה ואין מורים כן? בסדר, האמת זה האמת. אבל הציבור, אתה לא יכול לומר את זה. כי הציבור לא יתבלבל. אז זה הלכה, ובית מדרש זה משהו אחד. בבית כנסת, שאתה מורה הלכה, אתה צריך להיות חד, ברור, חד משמעי. כשאתה לומר, שואלים לך שאלה בהלכה בבית המדרש, אתה אומר, רגע, הראש אומר ככה, הרמב"ם אומר ככה, הריף"א אומר אחרת, וזה, לא, לא, אתה אומר את השורה האחרונה, זה מצוין. כך, תמיד, כך צריך ללמוד בחור הישיבה. אבל תבוא לבית מדרש, שואלים לך שאלה מה תגיד, בום, כך הלכה, זהו. אתה אומר, ישר את המסקנה, ואתה אומר את זה בצורה נחרצת, ולא בצורה מגמגמת. כי בבית מדרש אתה לא יכול, בבית מדרש זה לא בית כנסת, זה לא בית כנסת. יש הלכה, ויש הלכה ואין מורים, כן, אומר את זה רבי יוסף קארו, על הפסוק, הוא שואל, למה לא אומרים, נפלה, לא תוסיף קום מתלת ישראל? גמרא שואלת, למה לא אומרים את הפסוק הזה באשרי? כן, אז הוא אומר, פסוק הזה, מה המשמעות שלו? אין גאולה לישראל. אז הוא אומר, אבל למה זה כתוב במקום אחר בתנ"ך? אז הוא אומר, את הפסוק הזה אפשר להסביר אותו. אבל אתה לא יכול לומר אותו בבית כנסת. כי אם תאמר אותו בבית כנסת, אתה תשבור את האמונה של הציבור. זו התשובה המפורסמת של האחידה, ששאלו אותו, האם מותר לרחוץ בית בתשעה באב אחרי חצות? אז אמר לה, מאיפה יש יותר לזה? אז הוא אומר, בכנסת אסור, כולכם מכירות את הסיפור, יום אחרי זה הוא שומע, שתי נשים מדברות, המשיח לא יבוא יותר. למה? הרב אמר שאסור לשטוף את הכנסת בשבת, בתשעה באב. עלה ודרש, אמר מותר. אמרו לו, איך מותר? אז בואו, תעזבו את הפלפולים עכשיו. יש דעה שאפשר? אם המשמעות של מה שאמרתי זה שאין משיח לישראל, אז מותר. אני מצא את הביסוס ההלכתי. יש דבר שאתה אומר לציבור. אז מה אומרים לציבור באותו יום? יש רבנים שאומרים שמותר, יש רבנים שאומרים שאסור. אין דבר כזה. יש רב אחד, בנות,
אחד, רב צריך להגיד לבנות, תדעו לכם. יש רב אחד שאני מכיר אותו שמר שותה לגייס. וגם הוא בקושי, לא יודע אם יש לו תעודת רבנות עיר, או רבנות מושב, לא יודע. יהודי חבר טוב מאוד שלי, הרב תרלה, והייתי אצלו במדרשה בלי נבלום. אני מצטער לומר לכם. לא אדם שנבחן לרבנות, לא נבחן לדיינות בטוח. ודאי לא אחד מגדולי ישראל. אין, לא קיים, אין, לא מכיר, אין. כל הרבנות הראשית למנה, אני ברבנות הראשית נמצא, לא פסקה מעולם שאפשר למחורת לגייס לצבא. אי אפשר, כן. בגלל שהרב הזכיר את זה, אז יש לי שאלה. אנחנו כרגע בנתונים, יש איזה שליש מהבנות שלנו שהולכות לצבא בציבור שלנו. שזה רע, אנחנו לא יודעת מה הדעות הפרטיות של זה, אני לפחות ברור לי שזה לא נכון. הבעיה שכרגע, כמעט הגופים היחידים שמכינים את הבנות לקראת הצבא, זה בדיוק אותם רבנים הבודדים שהרב אמר. ואז יוצא שיש לנו שליש מהבנות שאם הן מקבלות הכנה של קודש, זה תורה עקומה. סליחה שאני אומרת את זה ככה. אז מה יהיה על הציבור שלנו? מה יהיה? זה יהיה האימהות של הדור הבא. זאת אומרת, אין בה, אם אפשר לקרוא לזה, אני אדבר בסיסמאות, במקומות הקו, מה שנקרא, אין הכנה לשום דבר של בנות שמתגייסות, כשהרבה מהן הן בחורות, ילדות תמימות, הן באות מתוך רצון לתרום לעם ישראל וזה, מה יהיה עליהן? הן הולכות למקום, באמת, המקומות היחידים שמכינים אותם זה מקומות כאלה. אני רוצה לומר שכל הנפילה התחילה מהמקום הזה. כל הנפילה שיש היום, קודם כל, לפי הנתונים שאנחנו מכירים, זה 25% ולא 33%. אולי אצלכם, אני לא מכיר באופן כללי שאתם. אז הנתונים המספרים המדויקים, היו 20%, היום 25%. אבל המספרים שהצבא מנפק, יש לי חבר ששאל אותם. אז הוא שינינו את הקריטריונים. זאת אומרת, הגידול הוא משינוי בקטריונים ולא מהאווירה שהצבא יוצר כאילו יש סחף ומפולת וכו', זה לא נכון. המספרים המדויקים 25% ולא מה שהצבא מנסה לומר, שוב, זה סוג של פרסומת ויצירת סחף ואווירה, כולם הולכות, אז איך אני לא אלך וכו', זה דבר ראשון. דבר שני, איך התחילה האלומה? אלומה התחילה בדיוק בנקודת, אנחנו לא מעודדים בנות לשרת בצבא, אנחנו רק מכינים אותן. ויצא המרצה המסע כשהם מעודדים. ההכנה, בסופו של דבר, עכשיו מה ההכנה את עושה? מה ההכנה יכולה לעשות? ההכנה, באופן אמיתי, היא לא עושה כלום. בנות שעשו הכנה, מה קרה להם? הם צלחו את הצבא יותר טוב משהו שלא עשו הכנה? איך? הרי זה דבר שלא באחוות בידיים שלהם. אני שאלתי את גברת שבתאי תווק, קוראים לה? הייתה... איך? רחלי תווק. יועלן, לשעבר. שאלתי אותה. תגידו לי, יש לכם נתונים? אגב, שתדעו, הצבא בנושא הזה לא פועל על פי החוק. למשל, פי החוק, בת שבתוך כדי שירות צבאי, אומרת שהיא לא מרגישה טוב ורוצה במסגרת שלה, רוצה לצאת, על פי חוק צריך לצאת לה לצאת. לא נתנו לאחת לצאת. שאלתי את אלעזר שטרן, שהיה אז ראש אכ"א, למה אתה פועל נגד החוק? הוא אומר, היא לא רוצה באמת, לחצו עליה לרצות. יש בנות שנכנסו למאסר כשהיו בתוך הצבא ורצו לצאת, וביקשו לאפשר להם לצאת, לא נתנו להם. עד היום לא פגשתי אחת שהצליחה לצאת מהצבא, למרות שהחוק אומר שמותר לה לצאת. אלא אם כן, עשתה מאבק, נכנסה לכל. לא היה. לא היה. ולא אם באת אחרת, אתם תסכים. יש כל כך הרבה בנות שמרגישות פשוט שמעיקים עליהן. אם זה חייל, אם זה חייל באופן שתיארתי מקודם, אם זה קצין, אם זה אפילו סמל. יש לי מישהו אפשרות למנוע מכל הגברים האלה להעיק עליהם? כשהגברים האלה רגילים שהכל מותר והכל אפשר והכל זמין והכל נמצא. אני חייב לומר לכם שלא לחינם, כל הרבנים שאנחנו מכירים אומרים בצורה נחרצת זה אסור. לבוא את הלגיטימציה, אנחנו מרוויחים אולי הכנה של בת אחת, אני לא יודע גם כמה נרוויח מזה, אנחנו מפסידים המון. כי אנחנו צריכים להיות נחרצים, נחרצים, נחרצים. אם לא תהיה נחרץ, זה לא יעבוד. בבית מדרש אפשר לדון.
אבל מה יוצא לך בשביל בית מדרש? איסור מוחץ. ואנחנו לא נגד הצבא, אנחנו בעד הצבא. אנחנו בעד המקומות הכי טובים בצבא. הכי תורמים והכי יעילים. אבל מה זה עוזר? אז אומרים לי, יש בנות שהן תצפיתניות, יש בנות, ברור שבנות, יש בנות שתורמות לצבא, לא כולם בסיפור שציירתי. אבל אנחנו כמי שצריך להוביל מהלך, ואתם אלה שצריכות להוביל מהלך, צריכות לומר חד משמעי, במשקל, ויש בחיים משקל, במשקל הנזק רב על התועלת. וצריך לומר את זה בצורה הכי חזקה שאפשר, לא מגומגם. כי אם מדבר מגומגם, אם את כבר הולכת, אז מה עושה לך הכנה? אין דבר כזה. כן. איך הרב מסביר את חוסר המוגנות בשירות הלאומי? חוסר המוגנות בשירות הלאומי תמיד הוא צריך להיות באחוזים. בשירות לאומי, הבעיה המרכזית היא, כמובן, שהיא עכשיו כבר ברשות עצמה ולא ברשות הוריה. אז כל מה שהיא ספגה במשך 12 שנות לימוד, אם זה לא היה בנוי, בין אם זה חמת הבית, בין אם זה חמת בית הספר, זה צף בשירות לאומי. אז זה ברור שבשירות לאומי, מטבע הדברים, הבנות מתנהגות קצת שונה. שונה ממה מה-12 שנות לימוד. אבל איך אפשר בכלל להשוות? איך אפשר להשוות? גם שם יש בעיות. אבל זה לא, בכלל לא באותו קנה מידה. בשירות לאומי, אם היא רוצה לקום, היא קמה והולכת. בצבא היא לא יכולה לקום וללכת. למרות שמצהירים, אני אומר לכם בצורה הכי ברורה, משנים ארוכות של זה לא קיים, אין קמה והולכת. קמה והולכת, קמה והולכת לכלא. אם אתה רב, נכון, שאתה אומר שאתה מדריך בסוף שיעור, אתה אומר שאתה משנה את השנה? אני? שואל אותי? שתלך לגרעין תורני, שתלך למדרשה, שתלך להתחתן, ותתרום למדינה לא שנה אחת, 50 שנה. שתלך לגרעין תורני, תתחתן בגיל צעיר, תלך למדרשה, ותלך לגרעין תורני, במקום להיות בת מדרשה, שנה, תהיה שמה 50 שנה. לא, לא, לא. לא זה מה שאמרתי. ואם היא לא התחתנה, לא עלינו, היא כבר 20 ועדיין לא נשמע. קרה, אוי ובוי. אני אומר, שירות לאומי זה לא קודש קודשים. זה מה שאני אומר. אם באת הולכת שלא למדרשה, היא מתחתנת, ואחר כך הולכת לתרום באותו גרעין, כמה שנים במקום שנה אחת, אז כאילו, מה רע? מה רע? מי אמר שצריכה דווקא הולכת עם שירות לאומי? שלא תביא לה נכון, הבנת שיהיה בשירות לאומי, זה בסדר. אבל אני אומר, זה לא קודש קודשי. אם זה במקום טוב, במקום יעיל, בסדר. אבל יש מקומות של שירות לאומי, השם ירחם, זה לא בסדר. שירות למשטרה, צריך לזכור. איך קראו לניצב הזה הנועף? שחם? ניצור שחם? עם מי הוא נפל? עם בנות שירות לאומי. בנות שירות לאומי, דתיות. זמינות, תמימות, והוא עוצמתי וחזק וניצב מפקד מחוז ירושלים, והפיל אותם אחת אחרי השנייה. ולא יכולת להגיד לו לא, ואם הוא אומר לא, אז הוא ירתק אותה ועושה לה כל מה שהוא רוצה. ושם ירחם. גם פה צריך לבדוק איפה חשוכים את הבנות. אבל צריך לדעת, שוב אני אומר מה, אם היא לא תלך ישירות למי, היא לא שווה, מה? אני לא מכירה משהו שחושב שבאת לא תשיבות לא, אני שמח ש... לא, אני רוצה להגיד, זה פשוט, אני חושבת שהשאר אחר הבא זה, זה לא... לא, אני... ברור, ברור, אני אומר, אם זה טוב לה, וזה מתאים לה, וזה בונה אותה, לכיפק, למה לא? אני אומר, הבנות שילכו לשירות לאומי, וזה היה מקום מצוין. אבל אם בנות שואלות אותי, אם זה הכרחי, אני אומר להם, לא. אם זה טוב, לכי, לא טוב, אין איזה מצווה תעשה מן התורה ללכת לשירות לאומי. כן. שני דברים. אחד עם קריאה לרבנות ולמשרד החינוך, לצמצם תקנים
שהם לא מותאמים לבנות שירות, והם באמת רוצים, כמו למשל משטרה, אבל כל מיני תחומים שההיצעה פשוט לא נורמלי, שבנות הולכות לשם. ושתיים, שההתמודדות שאני מרגישה בשטח, זה שלצערי הרב, האמירה של הרבנות הראשית אוסרת, או אין רבנים שמכירים, זה להרבה בנות, אני לא עובר ביקורת, להרבה בנות זה לא סיבה. ואנחנו מנסים לחזק סמכות חכמים, ומנסים לחזק פסיקה, אבל זה משהו שאני רוצה לקבל גם כוח מכאן, שזה משהו שמאוד חשוב לחזק בהתמודדות, בהתלבטות של הבת בין צבא לשירות. אני מקבל את מה שאת אומרת, זה ברור, אבל אני אומר שאנחנו נשמע את זה. אנחנו לעצמנו נשמע ונאמר, נדע. אין היום רבנים שמתירים, חוץ מרב אחד, הרב תהרלב, שעם כל הכבוד, הוא לא סמכות. הוא לא סמכות הלכתית. הוא לא איזה פוסק הדור, אתה יכול להגיד איזה פוסק, כתב ספרים בהלכה, רשב באג, דיין, אב בדין, רב עיר, מה? כלום, זה לא, זה תמיד חכם, נחמד, חשוב, אני אוהב אותו. זהו, זה לא איזה סמכות הלכתית, שאתה יכול להגיד, יש כתפיים שאפשר להישען עליהם. אז אין, בהגדרה הלכתית, גם בהלכות אחרות, אם יש רוב מניין ובניין של הפוסקים בכיוון אחד ואחד פוסק אחרת, אפילו יהיה גאון הדור. זה לא נחשב מחלוקת אפילו. אנחנו צריכים להיות נחרצים כלפי עצמנו. אנחנו צריכים להיות נחרצים. אם אנחנו נחרצים, אז הנחרצות עוברת גם הלאה. זה לא יכול להיות שזה גם דרך וזה גם דרך. אין דבר כזה גם דרך וגם דרך. יש דרך, אין גם דרך וגם דרך. במקום שאנחנו יודעים שזה ככה. היה לידי, במשרד לידי היה מקום שבו משרתות מורות חיילות. אני, היה תקופה, זה כמה שנים, זה היה קבוע. בנות מגיעות, כולן מגיעות עם חצאיות. כן, מגיעות עם חצאיות, מורות חיילות, עם אולפנות טובות. אגב, זה משהו הזוי, כן? הצבא יש לו חיילות, הוא תורם אותם לחינוך. ממתי חינוך? בבתי הספר, זאת משימה של צה"ל בכלל. מישהו יכול להסביר לי איזה משימה של צה"ל שבנות משרתות בבתי הספר, במרכזי, במרפדים? יש פשוט עודף. זו התשובה הפשוטה. אבל מי צריך אותה? אבל ממתי זאת משימה של צה"ל? ממתי צה"ל צריך לעסוק בחינוך? כי יש, אז אני אגיד, התשובה היא מאוד ברורה. צה"ל נועד להגן על המדינה, אבל מכיוון שרצו צה"ל נועד להגן על המדינה, זו התשובה. מכיוון שצהל יש לו עודף חיילות, הוא לא יודע מה עושים איתם, אז הוא תורם אותם לכל מיני מקומות, זו התשובה. ממתי צהל עוסק בחינוך? צהל לא עוסק בחינוך. אני אגיד את זה בצורה מאוד ברורה. אנחנו נמצאים במסע, כציבור, כעם, כמדינה. נמצאים במסע. עם ישראל נמצא עכשיו בתהליך של גם קיבוץ גלויות, אבל לא רק, גם בניין ירושלים, אבל לא רק, גם שאנחנו חוזרים לעצמנו, ולא רק. יש, אנחנו נמצאים בתהליך של
התגשמות נבואות הנביאים. אני כתבתי פעם ספר עם 30 נבואות שמתגשמות בדורנו, והמשמעות שלו היא מאוד פשוטה. אנחנו נמצאים באיזשהו תהליך של חזרה לעצמנו. זה המשמעות. וזה אומר שאנחנו, שנגיד העלייה שהייתה עד עכשיו, היא תהליך אלוקי, לא תהליך ש... ושב השם לוקח את שבותך ורחמך ושב וקיבצך מכל העמים. בניין ירושלים הוא תהליך אלוקי, בונה ירושלים השם. אם זה תהליך אלוקי, אז זה לא הולך להיפסק. אנחנו באמצע תהליך. אנחנו תהליך של התעצמות, גם פיזית, גם כלכלית, גם חקלאית, גם חברתית, וגם רוחנית. אני אומר את המספר הזה בכל קנה שאני נמצא בו, וזה חשוב שנדע אותו. לפני 52 שנים, ערב ששת הימים, היו בארץ אולי 5 אולפנות, אולי טעיתי קצת. מספר התושבים במדינה מאז ועד היום גדל פי 3. אבל מספר האולפנות גדל פי 30, מספר התלמידות גדל פי 60. זאת אומרת, ההתעצמות הרוחנית באולפנות, לא מדבר עליהן מדרשות שלא היו והיום יש, זה בישיבות תיכוניות, שהגידול המספרי אותו יחס. בישיבות הגבוהות, ישיבות ההסדר, שהגידול המספרי שוב באותו יחס. במכינות שלא היו והיום יש, זה התעצמות רוחנית, אנחנו בהתעצמות. כל השאלות שאנחנו דנים הן חשובות, אבל הן חשיבות, אבל אנחנו נמצאים בתוך תהליך התעצמות, והמשמעות הכי גדולה שאני חושב שבה צריכה לדעת, שב-30 שנים הבאות, או ב-40 שנים הבאות, ההתעצמות לא תיעצר. אותו תהליך התעצמות שקורה לנו בכל פרמטר, לא הולך לייצר. והבנות שלנו, הן צריכות להיות אלה שיובילו את ההתעצמות. לא צופות, לא עומדות מצד במרוחות כפיים, לא נגררות ודאי, מובילות. והן יכולות להוביל אם הן יובילו. יובילו. אני הייתי לפני שבועיים בקהילות יהודיות בצרפת. 500,000 יהודים בצרפת, 500,000 יהודים בצרפת, אני חזרתי, וידעתי שזה מה שיקרה לי, חזרתי ובמטוס הייתי קריאה, כי זה הזוי, יושבים יהודים, 500,000 יהודים, במה הם עוסקים? בדף יומי, בבשר וחלב, בחלב אקום, ו-47% התבוללות. ואני אומר להם, תגידו לו, אתם לא מבינים מאיפה באתם, איפה אתם הולכים? אתם לא מבינים מה התפקיד שלכם? השמירת שבת זה חלק מתפקיד. החלב אקום זה חלק מתפקיד. שלנו כעם. אם אתה לא עולה לארץ, אתה לא חלק מהתפקיד, אז מה אתה עושה? אז אתה לא פלא שאתה מתפורר? אז התוצאה היא שאם אנשים לא עובדים את התפקיד שלהם, 50% נופלים להם בין האצבעות. בארצות הברית זה 58%. אם אתה לא מבין מה התפקיד שלך, אז מה חסר? בחורה נחמדה? גויה הזאת. אבל אם אתה מבין מה התפקיד שלך, זה הכל נראה אחרת. אם אנחנו נסביר לבנות את מאין באת, איפה אתה נמצא ולאיפה אתה הולך, נותן עוצמות, נותן כוח, נותן שליחות, נותן כנפיים. לפי דעתי זה הדבר המרכזי שמניע אותי. ואני חושב שגם יכול להניע אחרים. תודה רבה לכולם.